כדי להעביר את הזמן בבידוד, אני עשיתי את הדבר הכי הגיוני שיש. אני התיישבתי מול הראי, וניסיתי ללמוד איך להזיז כל פעם רק גבה אחת. ואחרי שש וחצי שעות של חוסר הצלחה, פתאום הכתה בי השאלה, למה בכלל יש לנו גבות? אז לא חשבתי פעמיים, והתקשרתי לחברים שלי ממכון דוידסון, שהסבירו לי בדיוק למה. אז מסתבר שהמצח הגבוה והחלק שלנו, כן, של כל אחד, לא רק שלי בגלל נסיגת השיער, הוא המצאה חדשה יחסית. בניגוד אלינו, לאבות אבותינו היה דווקא רכס גבות בולט ושיפוע במצח. מדענים חשבו שאולי הסיבה לשיפוע ולגבות הבולטות הייתה פיזיולוגית והייתה קשורה לשרירי ועצמות הלסת כדי לעזור לאדם הקדמון ללעוס אוכל קשה. אבל אחרי שגילו שאין קשר בין השניים, המדענים הבינו שהתשובה אולי לא נמצאת בפיזיולוגיה של האדם הקדמון, אלא בחיי החברה שלו. ויצאו לחפש את התשובה אצל קרוב משפחה רחוק שלנו, זן של קוף שאנחנו מכירים בתור רפיקי ממלך האריות, כן כן, קוף המנדריל. לזכרים של קופי המנדריל יש בליטות עצם צבעוניות לאורך האף, שמשמשות לתקשורת ותצוגת כוח ביניהם. ככל שהבליטה גדולה וצבעונית יותר, הזכר כאילו אומר, אהה, זה ערך, יא? אני חזק יותר. לכן יכול להיות שהגבות שלנו הן בעצם שריד קדמוני של אותו שימוש. אבל זה לא נגמר כאן, כי הרי אמרנו שיש לנו גם מצח גבוה, שאיתו אנחנו מביעים מחוות מתוחכמות יותר, כמו פליאה, כעס, בלבול. לכן מדענים שערים שמכיוון שעם השנים בני האדם שיתפו יותר ויותר פעולה יחד, הגבות והמצח התפתחו גם כן, כדי לאפשר לבני האדם לתקשר מגוון רחב יותר של תגובות ומחוות, ולא רק מחווה אחת של איום. אז בפעם הבאה שקוף מנדריל מאיים עליכם, פשוט תרימו גבה כדי להגיד לו, אחי, תרגיע, אוקיי? אנחנו הרבה יותר מתוחכמים מכם. עכשיו, אתם יודעים... אה, אה, נראה לי הצלחתי! הצלחתי? נראה לי הצלחתי!